נתחיל את הספירה הזאת היום לכבוד ספירת העומר בימי הקורונה, שזאת ספירת עומר מיוחדת במינה, שאנחנו סופרים קדימה. זאת אומרת, אנחנו לא סופרים כמה זמן נשאר לנו, כי אנחנו לא יודעים. אנחנו סופרים כמה זמן אנחנו מתעלים, מתקדמים, פועלים ויוצרים. ואני רוצה לגעת במקום של הספירה הראשונה. יום אחד לעומר, חסד שבחסד, חסד שבחסד היא נקודה מאוד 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 משמעותית. כמה מהזמן שבתוכי אני מצליח להקדיש לי להיות בחסד שבחסד. חסד שבחסד זה מין הסכמה שהיעקב הפנימי הוא בחסד והיעקב החיצוני הוא בחסד. החיצון שלי הוא בהרפיה בפנים שלי הוא גם בהרפיה. הם שניהם, כשיש בעצם הסכמה בין שתי הספירות, בין הספירה הפנימית לבין הספירה החיצונית, אז זה נקרא שיש התאמה, יש חסד שבחסד, ואז הם שניהם הולכים באותו כיוון של להישפך ככה בטוב, שזה להיות בנחת. זאת אומרת, לדוגמה, אם אתה יושב על הספה שלך ומתפרקד שמה, את יושבת על הספה שלך ומתפרקדת שמה, אבל בפנים שלך אוכל כפות, זה עדיין לא החסד שבחסד, זה ספירה אחרת שהיא גם מדהימה. אבל עכשיו אני מדבר על החסד שבחסד, שגם החלק הפנימי שבך הוא גם מתפרקד על השפה הפנימית שיש לך בתוך הבטן. זאת אומרת, זה מין הסכמה להיות בהרפיה, בשחרור, בטוב, במים, נוזלים מן לבנון, בנחת רוח המתבקשת, שיש הסכמה גם מהבפנים וגם מהבחוץ. אז אם יהיה אפשר למצוא איזה רגע אחד במהלך היממה הזאת, ה-24 שעות האלה, של החסד שבחסד, שאתה פשוט עושה משהו שהוא בטוב, ואתה עושה אותו במקום שהוא בטוב, אז תשים לך איזה מרקר, תשימי לך איזה מרקר, שאומר, אני בחסד שבחסד.